שלום חברים, שמי הוא ברייס, והיום נערוך סיור במרכז האדריכלות המכללתי החדש של מכללת אורט כפר סבא. נתחיל את סיורנו באודיטוריום המפואר אוי, אני רואה שיש כאן הצגת פרויקטים. טוב, אז נחזור לכאן מאוחר יותר, אנחנו לא רוצים להפריע. כמו שאתם רואים, נעשתה בחירה לשמר את השטח כפי שהוא, ולהדגיש את העצים הקיימים בעזרת פינות ישיבה המתפתלות בין העצים. איזה יופי! כעת ניכנס אל מרכז האדריכלות דרך הכניסה הראשית. מכאן אנו נזרקים הישר אל גלריה מפוארת, בעלת מבחר העבודות המשובחות ביותר שיש למכללת אורט כפר סבא להציע. מימיננו נמצאים משרדי הנהלת מגמות האדריכלות במכללה. והנה מנהל המגמה לאדריכלות. בואו נראה אם יש לו משהו לספר לנו על המבנה. תפסרי לתלמידים שאסור לצאת באמצע שיעור להשתין. אסור! מבחינתי שהשלפוחית שלהם תתפוצץ. כן. תודה לך. טוב, אתם נראים לי קצת אנרגטיים, אז במקום לעלות במעלית, נעלה במדרגות לקומה השנייה. קדימה נבחרת התחרותיים! וואו, איזה נוף! הגענו כרגע לחנות הציוד. אוי לא, שלום ילדים חמודים! אם בא לכם לקנות איזה עיפרון, דף, ספר קרק או משהו, כן, תודה לך. נמשיך לספרייה הממוחשבת, בה ניתן לעבוד על פרויקטים, לצפות בסרטים על אדריכלות לבד או בקבוצה, ולהציץ למחשוף של המזכירות מלמטה. אולי בכל זאת לא רוצים לקנות כלום! תודה לך! מאוד מדויק, עם מיטות וצבע. נמשיך לספרייה התלויה. כאן אנחנו יכולים להתעלם מהספרנית המנג'סת הזאת, לבחור איזה ספר טוב, לעבור מעל הקפיטריה ולהתיישב מול הנוף, או אולי בחוץ ביום יפה, וליהנות משפע המידע ששוחה בספרייה המשובחת הזאת, ולפתח תיאבון מהניחוחות שעולים מהקפיטריה. ואם כבר מדברים על אוכל, נראה לי שהבטן של מישהו כאן מקרקרת. זה שלך, דניאל? טוב, אז אם אתה מתעקש, נרד לקפיטריה לקנות משהו. כעת, נעלה לנו לקפיטריה. וכאשר אני אומר נעלה, אני מתכוון נטפס. נזדחל למעלה באיטיות. נאחז ונגרור עצמנו בשארית כוחותינו כלפי מעל, לא היסוס, ספק או פחד. קדימה, התחרותיים! איזה מטעמים הכנת לנו כאן, מקסימיליאן. ויקטור בטח גאה בך. ואילן ממש נהנה. טוב, הנה אנחנו לקראת סיום. אחרי שכולכם סבתם, נבדוק אם האודיטוריום התפנה. היי אביב, אני רואה שיצאתם. זה אומר שנגמרה ההגשה? מה זה? תשמע גבר, אתה ממש צריך מתורגמן. טוב, אני מניח שניכנס ונראה. יופי, אני רואה שהתרוקן כאן. אם כן, זהו האודיטוריום, בו יועברו הגשות, הרצאות וערבי ניקיון לכלוך מתחת לכיסאות למי שממש משועמם. וכאן תם סיורנו. מקווה שנהנתם. נתראה בשנה הבאה בפרויקט הגמר.
אני חכם בשמש, שמתי משקפיים עם כובע על הראש, אני לא רואה בעיניים. זה תהליך בצד עם פירות ובקבוקים, מכות על החוף וכולם מתודלקים. איתך אני יורד לים, עוד לא הגענו ותראי איזה חם. אז בואי נתפשט נשים בגד ים, כי כולם כבר בים, כולם כבר בים. אני במצב, יש מצב להכיר אותך, יש מצב לזכות איתך, יש מצב או אין מצב. אני במצב, יש מצב להכיר אותך, יש מצב לזכות איתך, יש מצב או אין מצב.